אז מה קורה חברים? כאן משפחת שלי, עוד סרטון מטורף של ברול סטארס. והיום אנחנו השגנו את דג זהב. דרך אגב זה היה חינם בחנות, ואני אגיד לכם גם איך קיבלתי אותו. אנחנו עלינו על החדשות של ברול סטארס. טוב, אני לא מצליח עם אינטרנט הרבה. טוב, אז אני הולך לדבר איתכם על מה שיקרה מחר. מחר יש לנו את אירוע חשיפת הפנים, וברקע אתם תראו את המשחק. אז כן חברים, האירוע שלנו יהיה חשיפת הפנים של משפחת שדי. אני אעשה עוד מעט סקר, לבדוק אם אתם רוצים שזה יהיה לייב או שזה יהיה סרטון. לפי דעתי אנחנו נעשה את זה לייב, אפילו סרטון נראה לי שנעשה את זה סרטון. אוקיי, אז אתם תקבעו, ודרך אגב כל מי שעדיין לא יצטרף לערוץ הוואטסאפ שלי, עכשיו לרדת למטה, לתת לייק וסאב, וגם להירשם לערוץ, כמובן, ולהיכנס ללינק שנמצא למטה, וואלה אין לי אינטרנט, על ערוץ הוואטסאפ. ומי שעדיין לא רכש את החולצה שלנו, אז שעכשיו ייכנס לאתר של משפחת שדי. אם עדיין לא רכשתם לערוץ, שום דבר לא יעבוד לכם. אז כן חבר'ה, אנחנו כבר 2 דקות על הסרטון. זה פשוט הקלטת מסך, כי אין לי כרגע את המצלמה שלי, אז אני אאלץ להסתדר בזה. ודי נראה לי שהלך עליהם, נכון? הלך עליהם. לא, אוקיי. אוקיי, אז עכשיו נדבר על האירוע הגדול שהולך להיות. כן חבר'ה, הולך להיות אירוע מטורף שלנו על במה איתכם ועם כל הצופים שלנו ועם כל הצופים של משפחת שדי השנייה לאתגור קרב של משפחת שדי. איזה משפחה יותר טובה לדעתכם? תגידו כאן בתגובות. משפחת שדי האמריקאים או משפחת שדי הישראלים? טוב חבר'ה, האמת שאני לא כזה אוהב ברול סטארס, אני אגיד לכם את האמת, אני יותר מתחבר ל-FC מובייל, אני לא יודע מה איתכם. ואאוץ', נגמר הזמן, לא נגמר הזמן, הפסדנו. אוקיי, חבל. חבר'ה, אם עדיין לא הבנתם, גם אני על קבוצה, עדיין לא הבנתם, זה השחקנים שלי, אין לי הרבה, אני לא שחקן. טוב, אז נתראה ב-FC מובייל. אז כן חבר'ה, אנחנו חזרנו ל-FC מובייל בפעם הראשונה שאני מראה לכם את הטים שלי. לא בדיוק כסרטון, אבל הרבה זמן אני לא עשיתי לכם סרטונים ארוכים והקלטתי, ולאן נעלמתי? עשיתי לכם סרטוני שורטס, ובאמת אתם לא יודעים כמה עבודה יש בשורטס. דרך אגב, אני לא משחק בזלטן איברהימוביץ' הרבה, אני לא יודע למה. מצ'נד, אוקיי, נראה שפרשתי באיזשהו משחק. אז כן חבר'ה, אני אינטר מיאמי, אני לא יודע למה, אבל כן. בוא נמכור קצת שחקנים שיש לי. למה אני לא יכול למכור אותו? טוב, בוא נראה אם כבר אפשר להחליף על מרצ'דנו. בסה. וואו.
מה לעשות, יאללה, נשחק איזה משהו. מה זה? אני אף פעם לא הבנתי את הקטע הזה. זה כולל. אוקיי. עם 3,000 ג'יימס ועם ארצ'דנו. כל מה שאני צריך במקום אחד. אוקיי, זה מה שאתם תראו בינתיים. בזמן שכן, הולך לעלות סרטון שאלות ותשובות לכל מי שחשב על זה. בואו נראה. כל קבוצה אולי אני אעשה סרטון גם על כל קבוצה שמנצחת אותי, אני צריך להחליף אליה. וואו. יש פה לגים. וואו. יש פה לגים חזקים. גוטי. 113 סיים, איזה גול יפה. כן, הוא מסיים את זה בהחזקת כדור. כן, וואו. כן חבר'ה, יש דחיפה אמיתית, ולא, אני לא מצלם את זה, כי אני לא שפוי של יוטיוב, ג'ורג' בסט. אני פשוט רוצה לנצח, אני רוצה את היהלומים, את הג'יימס ואת ארצ'דנו. זה מה שאני באמת מתחשק לי מכל הסבב הזה. בואו נראה על כמה זמן אני. 7 דקות. אוקיי. יותר דיוק 6:45. מה? לא, למה הוא לא מפקיע? לזרון. לארסן קוראים לי בעצם. אני לא שחקן כדורגל, אני לא זה, אני רק עושה ביוטיוב. יש לי גם חיים, אתם יודעים. אני לא שפוי של פלאפון או משהו. אז כן חברים, זה... וואי, זה... לא יודע מה יש לשוער הזה, איך הוא כל כך טוב. קיצור, אני לא יודע מה אני אומר, תשכחו ממה שאני אומר, אני עייף רצח. אני מקליט לכם פה סרטון על משהו שביקשתם, אז בואו, לא משנה. אנחנו לבאולינג היום. וואו, עשיתי פאול, מצטער איך שלי. אני, עידו וברי הלכנו לבאולינג, דיברנו על מה שקורה, על זה. איך יש לנו רק 36 מנויים? שזה גם הרבה, כן? כבוד. לאינדה יש 1,000,000 מנויים. לשון יש 100, לא יודע כמה מנויים יש לו, אני לא עוקב אחריו. לערוצים יש לפחות 10,000 עוקבים, באמת. בסט, לא לנסות לעשות מספר, אתה לא קים בצד. יאללה. טוב, זה גם משחק קל, הייתי אומר. 4-0, אנחנו נגד FC ביירן. ובבקשה, תפציצו פה בלייקים, אני לא הרבה פעמים נכנסים בכלל וצופים בסרטון. יופי, סוף סוף קיבלתי את ארצ'דנו. עוד לא קיבלתי, אני צריך לסיים את זה. וואי, אני חייב את כל היהלומים. הנה זלאטן איברהימוביץ' במדי ברצלונה. אני לא יודע כבר מה אני אוהד ומה אני זה. אין לי מושג. אוברטים שלי זה 111, לכל מי שלא יודע. ואני יותר מדי מדבר על האירוע שיש מחר, כי באמת, אני קצת לחוץ. אני לא האמנתי שאנחנו באמת נגיע ל-35 מנויים. אבל הגענו ואנחנו אפילו עכשיו ב-36 מנויים. ואני באמת לא יודע למה אנשים מפרסמים כאילו שתירשמו אלינו לערוץ, אנחנו עוד רגע ב-40 מנויים, משפחת שדי עוד רגע ב-40 מנויים, זה לא צריך להגזים. אני באמת שמח שיש לנו כל כך הרבה מנויים, אבל לא צריך להתחרפן על זה. אז בוא נהיה בכבוד עם יוטיוב, אני לא רוצה שהם יחסמו אותי. למה יש להם דגל? זה נראה כמו דגל, אני לא יודע למה. וואי, מה אני עושה? זה כאילו 1-1, חשבתי שאני שוב מוביל. בקאם, וואו,
וואי, אני אהרוג את ויליאן הזה, הוא לא יודע לבעוט. מאה ואחת עשרה יסודי. טוב, ויליאן הוא היחיד שלי שלא על 110 לפחות. יש לי שתי 113, 112 והרוב 110, 111, שזה די טוב, אני חושב. וואו, איזה בעיטות מטורפות. אם אתם רוצים שאני אעשה סדרה של FC מובייל שבאמת אני באמת חושב לעשות את זה, בבקשה, תנו סאב. אם אתם לא רשומים לערוץ, כי 50% ממי שצופה לי בסרטונים לא נרשם לערוץ. איזה 50? 70%. אז בבקשה, תרשמו לערוץ. היא בקשה אחת, והיא לא כזאת קשה. תנו לייק, תרשמו לערוץ. ואם אתם רוצים שאני אמשיך את המשחק הזה, תנו לייק עכשיו. וסיימו בתגובות, תכתבו בתגובות כדורגל, מהר. יש לכם 3 שניות. בואו נראה אם תצליחו לעשות את זה תוך 3 שניות. 3, 2, 1, אוקיי. אז כן חבר'ה, זה היה המשך הסרטון להיום. יאללה ביי.